אנחנו ממשיכים, כן, אז מה הבנו בעצם? הבנו שגם כאלוהים עדיין יש שאלות. הבנו שגם כאלוהים עדיין יש שאלות, וגם אלוהים שואל את עצמו, למה יש לי רצון, ולמה אני יודע שאני קיים, כאלוהים. למה? כי מה הסברנו? שרק דבר אחד מחויב שהוא יהיה קיים, זה ההוויה הראשונה. אבל לומר, אני יודע שאני קיים, זה כבר שניים. אני יודע, אוקיי? קיים, לא קיים. עכשיו להגיד, אני רוצה, זה גם כן שניים. אני רוצה, לא רוצה, כן רצון, יש רצון, אין רצון, אני ורצוני זה שני דברים שונים. אז גם כאלוהים עדיין יש שאלה, בוא תקרא את זה עוד פעם. אבל מה אחראי? למעלה, בעמוד 173 למעלה. אבל מה אחראי? אבל מה אחראי לרצונו של אלוהים עצמו? וגם רצונו של אלוהים לא יכול להיות כרצונו, כי הוויה של אלוהים קיומם מחויב, אבל הרצון והתודעה העצמית של אלוהים קיומם לא מחויב. הבנו? כי זה שאלוהים קיים זה מחויב, הוא מוכן לקבל, אבל זה שהוא רוצה וזה שהוא יודע זה לא מוכרח. למה? ולמה רק ההוויה מוכרח שתהיה קיימת ולא הרצון והידיעה? כי ההוויה היא אחת, ורק ישות אחת קיומה מחויבת, וכפי שהתבר עניין זה במקומות אחרים. ומאחר שקיומו של רצון האלוהים הוא לא מחויב, על כן למה הוא קיים? כן, למה הוא קיים? אוקיי, ומצד אחד... ומצד אחד הוא לא יכול להיות כרצונו של אלוהים. רגע, מצד אחד, מי זה הוא? הרצון והקיום. כן, עכשיו השאלה נשאלת היא, כי מה אמרנו, ובסוף אתה חווה שיש לך בחירה חופשית מלאה על הכל, כי אתה אלוהים. אז אתה אומר, רגע, אני אלוהים רוצה את הכל. ולמה יש לי כאלוהים רצון? ולמה אני כאלוהים יודע שאני קיים? עכשיו השאלה שאתה שואל את עצמך כאלוהים, האם זה שאני רוצה כאלוהים, האם זה אני ברצוני או לא ברצוני? בוא, תחלט. אתה אומר, מה, ואז בן אדם מגיע למסקנה שהכל כרצונו, כי הוא אלוהים והכל כרצונו, נכון? עכשיו, אבל אז אתה כאלוהים שואל את עצמך, רגע, וזה שאני רוצה לברוא את העולם, האם הרצון הזה שאני רוצה לברוא את העולם, האם אני בוחר אותו או לא? הוא מהיכן הוא נובע? כן, כי למה הוא קיים, הוא לא חייב להיות קיים. אז אתה כאלוהים שואל את עצמך, האם זה שאני רוצה להזריח את השמש, האם זה הרצון שלי גורם לי לרצות להזריח את השמש או לא? האם הרצון שלי גורם לכך שאני ארצה לברוא את העולם או לא? ואם הרצון רק גורם, אז... אנחנו מנסים להבין, חכה. Okay. ומצד אחד, הוא לא יכול להיות כרצונו של אלוהים. לא יכול להיות, מצד אחד, לא יכול להיות שזה שאלוהים יודע שהוא קיים, וזה שהוא רוצה, לא יכול להיות שזה רצונו. לא יכול להיות שהוא רוצה לדעת שהוא קיים. לא יכול להיות שהוא רוצה לרצות לברוא את העולם. לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? כי... כי מנקודת המבט שלפני רצונו של אלוהים, עוד לא היה לו רצון לרצות את רצונו. ועדה? כי לא שאלה עכשיו להגיד, אני רציתי שיהיה לי רצון. רגע, אבל אם עוד לא עליך רצון, אז איך רצית שיהיה לך רצון? לא שאלה עכשיו אלוהים יגיד, אני בחרתי להיות קיים. כי עוד לא היה אני שבוחר, עוד לא הייתה תודעה שבוחרת. לא שאלה עכשיו אלוהים יגיד, אני רציתי להיות קיים. כי אם עוד לא היית קיים, אז עוד לא רצית. פה בעיה רצינית, זאת אומרת שגם הראשון בשרשרת... זה אותו בעיה כמו של השאלות... אבל עכשיו אנחנו כבר בראשון. זה לא טוב, יש אלוהים. עכשיו גם בראשון בשרשרת, הוא אומר, אבל אני עשיתי את זה בלי רצון, כי עוד לא הייתי קיים, כי היה הכל אחד, שהכל אחד, איך יכול להיות שמהכל אחד אני רציתי? אבל, אז תקרא את זה עוד פעם, ומצד אחד... יש פה איזה הנחת יסוד. יש פה הנחת יסוד שאומרת... שיש ראשון אחד. לא, יש פה הנחת יסוד שאומרת שלכל דבר יש סיבה. לא. כן, כי אתה שואל איך זה יכול להיות ש... אז תגיד, אין סיבה. אין, לא אין סיבה. זה מה שאמרנו, שזה לא כרצונו. כן. אין סיבה. נו, אז מה הבעיה? אין שום בעיה, רק אמרתי ש... אבל אז אתה מבין כאלוהים שכל מה שאתה עשית, עושה ותעשה, אתה עושה את הכל, אתה רוצה את הכל, אבל אז שום דבר לא מבחירתך. אין בעיה, מה אתה מבין?
וגם לא בבחירה של אף אחד. נכון. בהנחה שזה מה שאתה מבין. אוקיי. כי אתה בטוח כאלוהים שאתה לא בוחר את רצונך. אז אם אתה כאלוהים בטוח שאתה לא בוחר את רצונך, אז נגמר, אז אין, אז אין יותר... אז אף אחד לא בוחר שום דבר, אז אין דבר כזה בחירה. אוקיי. תקרא אותך, ומצד אחד... ומצד אחד הוא לא יכול להיות כרצונו של אלוהים. כי מנקודת המבט שלפני רצונו של אלוהים, עוד לא היה לו רצון. רצונו, אבל... אבל גם לא היה לו ניגוד רצון. גם לא היה לו ניגוד רצון. או רצון שלא לברור את רצונו. וגם אם זה לא כרצונו, עדיין נגד אותו. אוקיי, כן. ובכל מקרה זה לא נגד רצונו, כי עוד לא היה לו שום רצון כלל. כאילו, מצד אחד אתה לא יכול להגיד שאלוהים רוצה... כי יש לו רצון לברור את רצונו, כי עוד לא היה לו רצון לברור את רצונו. אבל אתה גם לא יכול להגיד שזה לא, אבל אתה גם לא יכול להגיד שזה בלי בחירה. כי עוד לא היה לו ניגוד. כאילו, מה זה בלי בחירה? נגיד שאומרים לך, לך לאכול ואתה אוכל, אתה אומר, זה בחירה שלי. אבל, כי אתה רוצה את זה. אבל אם אתה לא רוצה את זה ואתה עושה את זה, אתה אומר, אני לא בחרתי, כי זה נגד רצונך. אצל אלוהים, אפשר לומר, הוא לא בחר לרצות, אבל אתה גם לא יכול להגיד שהוא התנגד לרצות. גם עוד לא היה לו רצון נגדי. כאילו זה ממקום שבו אין לי העדפה אם לרצות או לא לרצות, אין לי העדפה אם לדעת להיות קיים או לא להיות קיים, אני יודע שאני קיים ואני רוצה. עכשיו, האם זה אומר שזה נעשה נגד רצונו? האם זה ללא בחירה בכלל? כאילו, האם בן אדם יכול להגיד, תקשיב, זה בלי בחירה שלי? כאילו, יש ללא בחירה שלי, אוקיי, לא בחרתי את זה, לא אכפת לי. יש, לא, אני רציתי הפוך, וזה נגד, נגד הרצון שלי. זה בכלל בלי בחירה. כאילו יש לי בחירה פירושו, אני רציתי ועשיתי, יש ההיפוך שלו אומר, אני לא רציתי ועשיתי, זה בלי בחירה שלי. היד נשרפה נגד רצוני, אני רציתי שהיא לא תשרף ונשרפה, בלי בחירה שלי נשרפה, כי אני רציתי הפוך. אבל אצל אלוהים, אתה לא יכול להגיד שהוא רצה הפוך, אתה לא יכול להגיד, תקשיב, הוא רצה לא לדעת שהוא קיים, הוא רצה לא לרצות, ופתאום הוא רוצה נגד רצונו. כי עוד לא היה לו רצון, אז הוא לא יכול להיות, זה גם לא יכול, זה לא יכול להיות כרצונו, אבל זה גם לא יכול להיות נגד רצונו. זה אנחנו מסכימים? רגע, יש לי שאלה. רצונו של אלוהים, לא יכול, רצונו של אלוהים, סלש, ידיעתו, זה שאלוהים יודע שהוא קיים, זה לא יכול להיות כרצונו של אלוהים, וזה לא יכול להיות נגד רצונו של אלוהים. כן, אבל יש פה הנחה, שוב. וזה עד כאן הבנו, כן, יש פה הנחה של... יש פה הנחה נוספת. אתה רואה שיש, חוץ מהסיבתיות, יש פה הנחה של רצון, אתה רואה שזה חייב להיות לרצון. אולי הוא יכול לעשות את זה גם... לא בסיבתו, אבל לא בסיבתו, בסדר? אבל דבר אחד אנחנו יודעים. הוא עושה את זה ללא רצון. אבל הוא לא, לא, ללא רצון, אבל, אבל הוא עושה את זה גם לא, הוא גם לא בא בהיפוך. הוא עושה את זה ללא רצון, אבל עוד לא הרצון. לא, אני יודע, אתה שואל אותו למה הוא רוצה, הוא עושה את זה בלי רצון. גם רצון. אבל עוד לא היה לו את הבלי רצון, עוד לא היה דבר כזה רצון. הוא גם לא עשה את זה בלי רצון, כי עוד לא היה רצון. יש תחושה אני עושה עם רצון, ויש תחושה אני עושה בלי רצון. אבל הוא עוד לא היה לו תחושה של בלי רצון. אז מה זה עשייה? אלוהים לפני שהוא ברא את רצונו, עוד לא היה לו רצון. לא שייך שהוא יגיד, תראה, עשיתי את זה עם רצוני או בלי רצוני. עוד לא היה רצון. אוקיי. אבל בטוח לנו שזה ממהותו. כאילו אתה כאלוהים אומר, תקשיב, אני אלוהים, אני עושה את הכל, כל, אני בורא את העולם קיים כי אני רוצה שהוא יהיה קיים, ורצוני, אני לא רציתי אותו ולא לא רציתי אותו, זה כאילו מצב ניטרלי, okay. אוקיי, ניטרלי, אני לא רוצה אותו ולא לא רוצה אותו, ניטרלי, אבל אתה יודע שאתה עושה את זה, זאת אומרת, זה ממהותך. לא דווקא עשייה רצונית. כי אם זה קיים, ואני הראשון, אז זה מהותי. זה המהות שלי, איך שלא צורר את זה? אז אולי בעצם אלוהים... אז מה המהות שלי? המהות שלי היא המהות שלי. זאת אומרת, אתה יודע שהרצון שלך, בין אם הוא כרצונך, או בין אם הוא לא רצונך, או בין אם הוא לא רצונך, ולא רצונך, אבל הוא המהות שלך, הוא יד שמאל שלך, הוא יד ימין שלך, זה אתה. זה אתה, לא משנה אם זה רצונך, לא רצונך, כן, לא משנה, אבל זה אתה. איך שלא צורר את זה? כי זה עשוי ממך. זה בדיוק העניין הזה של עשייה ללא עשייה, כאילו... זה עשייה ללא עשייה, זה בתוך רובריקה של הגדרות. אנחנו לא ברובריקת האדם. כן, אבל אנחנו מדברים על זה, מה שאומרים. המשורר שאמר עשייה ללא עשייה, התכוון לומר עשייה עם ההיפוך של העשייה. אני לא אומר עם ההיפוך של העשייה, אני אומר עם האיחוד של העשייה והאי עשייה. לא משנה, כן, אפשר. אבל הוא לא אמר את זה, הוא התכוון להיפוך. לא, אני מדבר לא על מה שהוא, אני מדבר על מה שאני אומר כרגע. לא, אז גם אתה אל תגיד את זה, כי זה לא ללא עשייה, זה עשייה ועשייה. עשייה של איחוד עם העשייה. כן.
אנחנו חושבים שהוא עושה, שהוא לא עושה whatever, אבל זה, זה, זה הוא. אין פה משהו, זה הוא וזהו. הבנתם? זה, מי מהותו? אבל הרצון זה כמו, זה גם, גם הקיום זה מהותו של אלוהים. תחושת הקיום, לא? כמו שאתה אומר שהרצון... נכון, נכון, אבל זה לא מהותו. יש את המהות הראשונה, שבה זה אחד מוחלט, שאין דבר כזה קיים, אין דבר כזה לא קיים, אין דבר כזה עושה, אין דבר כזה לא עושה, אין שום דבר מוגדר. אבל אתה אומר שהרצון זה מהותו שלו. לא רק מהותו, גם זה שהוא יודע שהוא קיים זה ממהותו, גם זה שהוא קיים כמשהו נפרד זה ממהותו. הכל זה ממהותו. אז מה השאלה? אין שאלה, חגי, אנחנו מנסים להבין. הבנו שכשאלוהים מתבונן לתוכו פנימה, אז הוא מגלה שרצונו, וזה שהוא יודע שהוא קיים, זה מצד אחד לא נגד רצונו, אבל לא כרצונו גם כן, אבל מצד נוסף הוא גם מבין שהכל זה מהותו. אני, זה המהות שלי, בין אם תגיד שעשיתי, ובין אם תגיד שעשיתי את זה בלי לעשות את זה. אני תגיד שרציתי, ובין אם תגיד שלא רציתי, לא משנה, אבל זה אני. זה, יש לי איזה שייכות עליך, זה לא סתם קרה, זה אני, כי אני הראשון. אוקיי, ואצל עכשיו עוד זה. ואצל אלוהים? תקרא עוד פעם את הפסקה הקודמת. מצד אחד? כן. ומצד אחד הוא לא יכול להיות כרצונו של אלוהים. כי מנקודת המבט שלפני רצונו של אלוהים, עוד לא היה לו רצון לרצות את רצונו. אבל גם לא היה לו ניגוד רצון, או רצון שלא לברור את רצונו. וגם אם זה לא כרצונו, עדיין זה במהותו. ובכל מקרה זה לא נגד רצונו, כי עוד לא היה לו שזה רצונו. נכון, זה לא כרצונו, אבל זה גם לא נגד רצונו. אבל זה ממהותו. אוקיי. זאת אומרת, זה קיים, אבל זה לא קשור ברצון הלא רוצה. זה מראה לכם, וזה מראה לכם שקוראים פסקה, מנסים להבין, קוראים אותה עוד פעם, מנסים להבין, קוראים אותה עוד פעם, ואז רואים שזה קדום. אוקיי, ואצל אלוהים. אצל אלוהים הכל קורה לפחות מרגע אחד. הוא לא צריך לרצות כדי שהדבר יקרה, אלא הדבר קורה תוך כדי שהוא רוצה. ואין שום הפרדה בין הרגע של הרצון לבין הרגע של העשייה. כך שאפשר לומר שאין שום רצון כלל, כי הרצון והתוצאה באים בו זמנית. ועל כן... ואם כן... ואם כן, האם זהו רצון עצמי או לא? וכמובן כנ"ל, מאיכן מגיע הרצון וכל שינוי הרצון שיש אצל אלוהים. יש פה עוד התבוננות מסוימת, אז ההתבוננות הראשונה הייתה, אתה כאלוהים תנסה להתבונן מה גורם לכך שתרצה. ואז אתה אומר, אין בעיה, הכל כרצוני וזה אוקיי, אבל... אתה מבין שזה לא רצונך שתרצה, וזה גם לא נגיד רצונך שתרצה, אוקיי? זה ניטרלי, אבל יש פה עוד שאלה מעניינת, עוד נקודת התבוננות. אצל אלוהים, הכל קורה בפחות מרגע. מה זאת אומרת? אצל בן אדם, יש לו אני רוצה, ואני עושה. שני רגעים. אצל אלוהים, שהוא רוצה, זה עוד לפני שיש את הזמן בכלל. זה עוד לפני שיש זמן למקום. כאילו זה הוא... רוצה את הרצון ואת העשייה ואת ה... כאילו זה בבת אחת, הרוצה והעושה נמצאים על אותו... סקאלה של זמן. על באותו רגע, באותו רגע, באותו מקום. זה לא שאצל בן אדם יש אני רוצה, אני עושה. זה בשני רגעים שונים. אצל אלוהים אין אני רוצה, אני עושה.